שבועות. אז טוב, יש פה פחות איפה לעמוד, אבל אנחנו עדיין קצת... איפה אנחנו? זהו, אנחנו ממש בכניסה ל... נכנס... זהו, נכנס כבר לשמת הבוטור. אנחנו נמצאים פה פחות או יותר, בחלק הזה. בחלק הזה, כשהקווים מתחברים, בעצם הצד הישראלי זה הצד הזה, והצד הירדני זה הצד הזה. אני שמח לראות את השלט הזה, אמנם כתוב שהוא הוכן במסגרת אירועי שנת 20, אבל הוא חודש עכשיו. עד לפני כמה חודשים היה פה שלט מעץ רקוב, אני ממש שמח לראות שחידשו את השלט, זה מאוד יפה. תודה לקקה, לעיריית ירושלים ולצהל, זה בהחלט משמח לראות. אז בסדר, את המפה הזאת פחות או יותר יש אצלכם, קצת פחות מפורט, פה היא קצת פחות מפורטת, אבל שוב ארמון הנציב, הר הצופים, אנחנו נמצאים בערך פה. אם תסתובבו, תראו מעליכם בניין, שזהו בעצם עמדת לולב הישראלית, ותסתכלו ממש בקצה הרחוב, מבנה נמוך, זו עמדת לולב הירדנית. בעצם ביום היום השני לקרבות, כמו שאמרנו, פלוגה ג' מקבלת את ההוראה לכבוש את עמדת לולב הירדנית. הם מגיעים לעמדת לולב שבצד שלנו, פה פחות או יותר עובר הגבול, קצת... איך זה באותו שם? מה? כי אנחנו קראנו להם, זה לא הם נתנו את השמות, אנחנו בשביל השפה המשותפת שלנו, קראנו לזה עמדת לולב. זה לא, זה לא השם שהם נתנו. לא להתרגש. ואני רוצה טיפה להקריא לכם מספר, ממליץ מאוד מי שרוצה לקרוא על המלחמה ככה בתיאור מאוד מאוד חי, ספר שנקרא המלחמה על ירושלים, כתב אותו משה נתן. זה ממש כמו דיווח עיתונאי, לא לבעלי קיבה רגישה, כי הוא מאוד אוהב לתאר ממש את מצב, איך אנשים מתו, אבל בהחלט מי שרוצה לקרוא על המלחמה מזווית ככה אישית, ולא אישית, הוא לא לחם בעצמו, אבל הוא ישב הרבה עם הלוחמים, אז הוא ככה מספר את הסיפור. ובעצם הכוחות מגיעים ובקלות יחסית כובשים את העמדה הזאת, עמדת לולב הירדנית, אבל הם מקבלים פקודה להמשיך הלאה. יש עוד עמדה יותר פנימה, יותר מזרחה, וגם אותה הם רוצים לכבוש, והם מחליטים לצאת בעצם באיגוף ולכבוש את אותה עמדה. ואני רוצה לקרוא לכם ככה את ה... את התיאור של מה שקורה פה באותו זמן. טוב, משהו פה התפספס לי רגע. אוקיי, סליחה. באזור הדרומי קיצוני של אבו תור הסתערו כמתוכנן אנשי פלוגתו של משה. הם כבר היו תקועים בתוך ענני העשן שהקימו כדי לבצע את האיגוף במדרון הפרוץ לאש. אנשי החוד הצליחו לחתוך את הגדרות האבות של הגבול, לעקוף את עמדת לולב הערבית מדרום ולהגיע לפתחה המזרחי. פתח בית אבן בין קומותיים, שקומתו הקרקעית מבוצרת, כזכור, בקירות בטון עבים, ובתוכם יש נווה ירי רבים. משה הצליח להרוג את הליגיונר ששמר על הקומה הראשונה, והבית כולו נכבש ללא התנגדות. מאחר שכיבוש עמדת המפתח נעשה בקלות וללא בעיות, החליט משה לקדם יד ארבעה חיילים אל הכביש העובר לרוחב אבו תור, כדי שיעזרו לכוח העומד להתקיף את העמדה הבאה, בית המוכתר, לכיוון הזה, כן? ויחסמו את דרכם של הליגיונרים הנסוגים מבתי הגבול אל תוך השכונה. ארבעת החיילים קיבלו את הפקודה וקפצו למורד הכביש כדי לתפוס עמדות ירי נוחות. היה להם לעבור בדרכם פינת רחוב ולהמשיך דרכם מעבר לפינה. החייל הראשון הגיע לפינה, וכשעבר אותה והתקדם שני צעדים הלאה, ירה בראשו צלף מאומן, שעקב אחריו מאי שם והרגו. החייל השני הגיע לפינה ולא הספיק לראות כי חברו אשר רץ לפניו אחרי העיכול כבר נהרג. הוא עבר את הפינה הקטלנית, וכשנתקל בגופת קודמו המתבוססת בדמה כבר היה מאוחר לתקן את הטעות הגורלית שעשה. הוא נורה למוות ונפל עליה. החייל השלישי המשיך לרוץ בבלי דעת ועבר את הפינה, נשמע פיו שלישי, והוא נפל מת על שתי הגביעות. עתה הגיע תורו של הרביעי. היבחין סוף סוף במלכודת המוסתרת של לחדל המוות לשלושת קודמיו, הוא רץ קדימה בלא לגלות שום דבר חשוד. נדמה לו ששלושת חבריו ממשיכים לרוץ מאחורי העיכול. כשעבר את הפינה השיגו אותו הצליפה הרביעית והצליפה החמישית, שפגעו בחזהו וברגלו ומוטטו על ערמת הגביעות. משה, המ"פ, כן, הבחין סוף סוף כי כל החיילים ששלח נקטלו בזה אחר זה, וכיוון את כל כלי האש שהיו קרובים לו אל עבר ציבור הבתים המזדקפים מאחור, שמכוחיהם ירה הצלף העיקש. הוא פנה גם אל הבזוקאי שלו, שעלה על גג עמדת לולב הערבית ותפס עמדה מאחורי סוללת עסקים. תפוצץ מהר את הכוחים שמהם יורים הצלפים, צעק. הבזוקאי הפנה את הבזוקה שלו לאחד הבתים וטען אותה.
כשכיוון לראות, ירה בו הצלף האלמוני כדור שפגע בראשו והרגו בו במקום. משה נמצא במצב נואש. היה לה להפסיק מיד את הצליפות הקטלניות שחיסלו ברגעים אחדים חמישה מאנשיו. והוא הזיק לשם כך את הסגן שלו, בני, שנשאר מעבר לגבול עם קומץ אנשי העתודה. בני רץ לבדו אל עבר עמדות הצלפים והתחיל לתאר את האזור בית אחר בית. נראה היה כי כל הבתים ריקים ועזובים, לא היה בהם שום ליגיונר. בכל זאת הוסיף לזרוק רימונים בכל כוך חשוד. פתאום גילה מעל הכביש שבו נערמו ארבעת הגביעות קופסת בטון מזוין. הוא זרק רימון לתוך הקופסה, וכשהגיע אליה מצא בליגיונר שגופו קרוע ומרוסק כולו. מחיר כבד מאוד. חמישה אנשים בקרב שלכאורה נראה פשוט. פלוגה ג' מאבדת חמישה מאנשיה בשלב יחסית מוקדם של הלחימה, אבל המשימה הושלמה. בזמן קצר יחסית, עמדת לולב הירדנית נכבשה, הגבול כבר נפרץ בזירה הזאת, ואנחנו מתקדמים הלאה אל עבר העמדות הנוספות לאורך רחוב הסאל. אגב, שמות השכונה המודרניים הם... גבעת התחמושת של דרום העיר? אפשר לקרוא לזה, זה לא גבעת, זה סגנון אחר לגמרי, אבל כן, יש פה... אותו היקף ונפגעים. מבחינת נפגעים, אנחנו נסכם בסוף את הנפגעים. פחות או יותר... אפילו לולב הירדן? לולב הירדן זה בעצם המבנה הזה שבקצה הרחוב. מטה, עם האנטנות העגולות? כן. ואנחנו בעצם, אנחנו נטפס פה למעלה במעלה המדרגות, ואנחנו הולכים עכשיו לכיוון רחוב הסאל, שהוא בעצם הגבול שחצה את השכונה. בנקודה הזאת יכלו להגיע אזרחים, פה עברה גדר ברזל ואותה מעוררת, פה קופתה העמדה הישראלית, פה ראו את העניינים, ראו אותם כחאית. פה היה קשר אזרחים ישראלים, הירדנים, והיו מחלפים לרחוב. אוקיי, אז מי ש... צבי. שגדל פה בירושלים וסיפר שבשעות מגיעים לפה בשביל להכיר קצת את האנשים שמעבר לגדר והיו מחליפים ברים ובאווירה טובה בסך הכל. טוב? אנחנו ממשיכים. שנייה. כן, צבי. אני הייתי בחוליה שתיארה את הבית הזה. אוקיי, וואו. אנחנו קיבלנו פקודה מהמפ"א. וקיבלנו את הפקודה... את המיקרופון, אני אגיד לך את המיקרופון שלי? אני אתכם אליו. את השם שלך. כן, כן, כן. רגע, הוא מתחיל. יש שם תוספת. בואו, אנחנו עולים פה שמאלה. זה היה בנה? מה? המבנה הזה, כן. פורסם לחלק מהאנשים ולחלק לא. אגב, מי שרוצה לקרוא הרבה על הנושא הזה של הקו העירוני, יש, אפשר לקרוא על זה בספר של עוזי נרקיס. וואו, תנסו לראות אם אתם מצליחים לפנות מקום לרכב. ספרו של עוזי נרקיס, אני אגיד לכם גם איך קוראים לספר ככה למתעניינים ממש.
טוב, אני לא רואה את זה כרגע, אני חושב אחת ירושלים, או שזה של, יש גם ספר של טדי קולק, שגם שם מתואר הדברים. והסיפור הזה של השירותים הוא שמשפחה שגרה פה, אגב, מי גר פה אחרי המלחמה? בין המלחמות גרות בעיקר משפחות של עולים חדשים, אנשים בעיקר חסרי יכולת, למה מי רוצה לגור על הגבול. ואחת המשפחות, נמאס להם כל פעם לצאת לשירותים. מה? לא שומעים? שומעים, שומעים. עכשיו שומעים, אני הייתי רחוק קצת מהמיקרופון. עם זה אני לא יכול לעשות שום דבר. והם מחליטים שנמאס להם לצאת כל פעם למבנה שירותים שבחוץ, והם רוצים לבנות מבנה שירותים אצלם צמוד לבית, ומתחילים בעבודות, וכמובן שמיד תלונות לאום ובלגן, והאום גם יתערב, ומה קורה והכל, ומדינת ישראל אומרת בעצם, זה נמצא בשטח שלנו לכאורה, ואנחנו רשאים לעשות ככל העולה על רוחנו, אבל בסופו של דבר, כדי לבנות השירותים האלה, היו צריכים להחזיק פה בגזרה את כל החטיבה על הרגליים, עם טלפון פתוח, שר הביטחון והרמטכ"ל, בסוף באמת הצליחו לבנות את אותם שירותים, וזה ככה דוגמה קטנה לסיטואציה פה. ידידות. כן. באיזה שנה זה היה הסיפור של השירותים? לא יודע בדיוק, אני מעריך שבשנות ה-60 מתישהו. עוד סיפור אגב עם... מה? שירותי אבטחה. אוקיי. עוד סיפור של הקו העירוני זה שכשהגיע האפיפיור, לא זוכר את שמו, פאולוס השישי בשנת 64 כמדומני, הגיע לבקר בארץ ורצה כמובן להגיע לאותן כנסיות של הר ציון. הר ציון היה בחלקו המרכזי בשליטת ישראל, אבל מסביב לא. בעצם רצו לסלול כביש שיוביל אותו, שיוכל להוביל אותו, ואת כמובן כל הצליינים שיבואו אחריו. ואז בעצם סללו את הכביש, שם אנחנו מכירים את זה כדרך יחסית מסודרת, לוקח רק שעה מהר ציון לצומת למטה. אבל רצו בעצם לסלול את הכביש, ולצורך כך כמובן שמראש יצרו קשר עם הירדנים וקיבלו אישור ויצאו לדרך. אבל תוך כדי העבודות שומו שמיים, אחד מהטרקטורים מעיף טיפה רגבי אפר אל מעבר לגבול, ומיד הייתה תלונה לאום. הישראלים בדרך כלל לא היו מגישים תלונה לאום על כל דבר, אלא היו שומרים, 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 ופעם בהם מנחיתים פתאום באום ערימת ניירות עם הרבה הרבה תלונות על הירדנים. עוד סיפור שאני רוצה לספר פה זה הסיפורו של מטען למד. מישהו שמע את המושג הזה, מטען למד? מטען למד, בעצם הנושא המרכזי ששברו עליו את הראש במשך ה-19 שנה האלה, היה מה יקרה ביום שתפרוץ מלחמה. היה ברור שמתישהו תפרוץ מלחמה, לא היה ברור מתי. וכשתפרוץ מלחמה, חוץ מהשטחים המפורזים שדיברנו עליהם, יש כמובן גם חשש שהירדנים יפרצו פנימה לתוך ירושלים, שנמצאת בעצם, האזרחים נמצאים במרחק מאות מטרים, כמו שאמרנו קודם. העמדות הירדניות היו מאוד מבוצרות ומבוטנות, וכדי לפרוץ אותם היה צריך למצוא פתרון. ובעצם יצרו מטען למד, למד, על שם האות הראשונה בשם של לסקוב, הרמטכ"ל. לא, בהנדסה קרבית, היה לסקוב. היה בן דוד שלו שהוא היה איש הנדסה קרבית. הוא שירת עד גיל 85. אוקיי, תודה. הבן דוד של הרמטכ"ל? אוקיי, אז הוא... תת-אלוף. והוא... בעצם ייצר, היום זה נראה לנו מאוד טריוויאלי, פצצה כזאת שחודרת בטון, זה לא נראה לנו כזה סיפור, כל מי שראה את הסרטונים מעזה בימים האחרונים. בעצם יצרו סוג של מסילה שעליה מונח טיל עם ראש קונוס הפוך, כל מה שצריך כדי לחדור מטען חלול, כן, ובעצם באו להציב את זה בעמדות השונות לאורך הקו העירוני, לא רק פה אלא גם בצפון העיר. יש חייל שמספר בעצם את הזיכרונות שלו, שהוא מספר שהם יושבים יום אחד בעמדה, זה היה נחשב נשק סודי, כן? הם יושבים יום אחד בעמדה ובאים קצינים ואומרים להם, אנחנו מבקשים מכן לצאת מהעמדה לחצי שעה, למה אנחנו מתקינים פה נשק סודי? וכשהם חוזרים לעמדה אחרי חצי שעה, הם רואים באמצע העמדה מונח ארגז מלבני ארוך, נעול כמובן עם מנעול, והם שואלים מה זה, אומרים, זה נשק סודי. ואיך מפעילים את הנשק סודי? אומרים, אם יצטרכו, יבוא מי שצריך להפעיל עם המפתח. אתם כבר צוחקים, מה? אתם, יש לה, כאילו יש לכם איזה ניסיון. יבוא מי שצריך עם המפתח ויפעילו את הזה. והוא מספר שבסדר, אז יש ארגז בעמדה, מה עושים? שמים עליו את השש-בש ואת הפינת קפה ואת הכל. וכשמתחילה המלחמה, הם מבינים שיש פה משהו שהם צריכים להשתמש בו. וכמובן שהוא לא, אני לא אומר את הג'ינג'י, כי אני בעצמי פעם הייתי ג'ינג'י, אז אני לא, אני נאמן לעדה שלנו. אבל כמובן שאף אחד לא בא לפתוח, ומבינים שיש פה משהו שאמור לעזור להם להילחם. ופשוט מגיע אחד הקצינים, ועם הקאט של הנשק שובר את המנעול, ופותחים, והכל תוך כדי הפגזה וירי והכל, והוא פותח את זה, ומגלה שם איזה משהו מיוחד עם כל מיני חוטים והכל. המזל זה דווקא לא אופייני, אבל היה שם הוראות הפעלה.
היה שם הוראות הפעלה, והם תוך כדי תחת אש והכל באמת מצליחים לחבר את החוטים, הם מצליחים להפעיל את הנשק, יש פיצוץ גדול, הרבה אבק, אבל כשהם מרימים את הראש מהעמדה, הם מגלים שבאמת העמדה שממולם, עמדת אריה הירדנית, הייתה כלא הייתה. והנשק הזה, אני מספר את זה כזה בחצי הומור, אבל זה אחד מהדברים שעזר, לא רק בגזרה הזו, גם בגזרה הצפונית, לגרום לחיילי צה"ל אפשרות לעבור את הקו בעצם, לעבור את הגבול. איפה הנקודה זה היה? תראה, זה היה, הבתים האלה הם חדשים, כן? אבל פה הייתה עמדה הירדנית. קשה להגיד בדיוק את הנקודה. הייתה עמדת הראייה הירדנית, פה מעל הייתה עמדת הראייה הישראלית. ובעצם, היתרון היה גם שלצד הייתה שליטה טופוגרפית, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בחלק העליון והם בחלק התחתון, זה מאוד מועיל. עשרות מטרים. והעמדות לא תמיד היו מאוישות לאורך ה-19 שנים, לפעמים מאוישות לפעמים לא. והסיפור הזה קרה פה? פחות או יותר פה, בנקודה הזאת ברחוב. לאחר שהכוחות בעצם מצליחים לעבור ולכבוש בעצם, לטהר את העמדה הירדנית, מגיע לפה המגד, המגד מיכה פייקס, שלא נשאר מאחורה, אלא מחליט, הוא בעצם מצטרף עם הכוחות, עם החפק שלו, לגזרה שהיא לכאורה כבר שקטה וכבר הסתיים בה הקרב, אבל ליגיונרים ירדנים שנמצאים במנוסה, פתאום אחד מהם קופץ מהטרסה, עוד לפני שמספיקים לראות בו, הוא מספיק לראות, המגד חוטף כדור בגב ונהרג. מי אותו המגד מיכה פייקס? אשתו אגב, קראו לה ארנונה. ארנונה, מכירים שכונת ארנונה בירושלים? שבאנו, היינו קרובים אליה. אז היא והשכונה קוראים על אותו דבר, אבא שלה, בן ציון לוריה, היה מהחוקרים הידועים בארץ ישראל, הוא החליט על שם השכונה למה כי רואים ממנה את אזור נחל ארנון בעבר הירדן, והוא קרא גם לשכונה וגם לבת שלו באותו שם. מיכה פייקס, מספרים עליו, אדם מאוד מאוד אנושי, מצד אחד ומצד שני מפקד שהצליח להוביל את כוחותיו, אגב אתה זוכר אותו? לא. לא, אוקיי. רבת. מה, כן, אני תמיד טועה כמה... לא, היום, אתה יודע, יש מקומות שמכירים את המגד ויש מקומות שפחות. על שמו קראו את רחוב המפקד. הסיפור הזה של הנצחה בישראל הוא מאוד מאוד מורכב, יש ועדות, יש הכל, אז לפעמים קוראים למשהו על שם מישהו בלי להגיד את שמו, אז בקצה השכונה, רחוב שיורד לכיוון סילואן, נקרא רחוב המפקד על שמו. בערך פחות או יותר, זה הגזרה שבה הוא נהרג. אנחנו עכשיו מדברים, סיימנו עם עמדת לולב, עם עמדת אריה, זה לא קרה במקביל, עמדת אריה קרה בשלב יותר מאוחר. אנחנו עכשיו מתקדמים הלאה ברחוב ישראל, שוב, פה ממש על הרחוב הזה עבר הגבול. פה עברה הגדר של הגבול, היו פה טלטליות, וצד ישראלי, צד ירדני. הבן של פייקס, יוני, כן. נהרג בקרבות סלסקי ביום כיפור. נכון, יש לו בן אחד שנהרג במלחמת יום כיפור, טוב, במשפחה עם הרבה טרגדיות. בן נוסף נהרג לאחר מכן בתאונת סנפלינג. בחול. נשארה אחת והיא עשתה סרט. נשארה בת אחת, האמא נפטרה, לא, נפטרה לפני כמה שנים מסרטן. כן, יש בת אחת, לא זוכר את שמה כרגע. כן, שריד לאותה המשפחה. האמא הרי לא רצתה שיעלו לבית קברות הרי, לכל הסיפור. והיא גם התנגדה לה שיתנו את השם הרי. נכון, נכון. תגיד, מה הוא, כאילו, הרקע לכל ה... כאילו, לאורך הגבול רצו לפרוץ, כאילו, ולכבוש? כן, בעצם היו צריכים לכבוש את הזירה הדרומית של ירושלים, כדי למנוע אלף מתגבורת להגיע, ובעצם להתפרס מזרחה. אבל זה היה כאילו החלטה, או שפשוט בגלל שהתקיפו? אם לא היו מתקיפים, אם לא היו מתקיפים, לא היו יוצאים לשם. זאת אומרת, בגלל שתקפו, אז בעצם... אז קלטו שכאילו יש פה מלא בלגן, חייבים להיכנס כן. בעצם היו תוכניות כל הזמן, שאם הירדנים תוקפים, אנחנו בעצם נכנסים חזרה. הנה, הקראתי בהתחלה את דבר המח"ט. הוא אומר, אנחנו צריכים להגיד להם שאם אנחנו רוצים, אנחנו נגיע להר הצופים, נגיע לכל מקום, נרצה. כן. אנחנו לא יוזמים את זה, אבל אם יהיה לנו הזדמנות, אנחנו נעשה את זה. כאילו מבחינתם בסוף המלחמה היה להחזיר להם את זה? כאילו כל הזיב שקט? זהו, שאחרי המלחמה היו כל מיני גישות. היו גישות שאמרו, אנחנו משתמשים במה שכבשנו כקלף מיקוח, כדי בעצם להחזיר להם וליצור שקט. מצד שני, המזל שהרוב אמרו שבעצם אנחנו לא יכולים, כמו שקודם לא שמחנו להם, אין סיבה שעכשיו פתאום לשמור על השקט. אז זה עניין טקטי. מי? אלוף משנה שהיה אחרי
פיתוח בחיל ההנדסה. הוא המציא כזה מין קופסה שהייתה על זחלם. כן. הוא פרס, היו יורים את זה וזה היה פורס לבנות חבלה. מצד שני מוקשים. ובהתחלה כשהוא המציא זה, היה לזה תמיד סטייה. אם רצית לפרוץ פה זה בעצם נכנס, הלך שמאלה וימינה. לקח זמן עד שהוא הצליח להפס אותו. משהו שישר. שילך ישר. יפה. רוצים לפרוש, מה הם מכשירים? פחות או יותר פה הייתה עמדה שנקרא בית המחלקה, זאת העמדה השלישית, המטרה השלישית אמורים לכבוש במהלך המבצע לכיבוש הבור, פה מגיעים החיילים, כמו שאמרנו, מהכיוון הזה, מתחם תחנת הרכבת, פחות או יותר, בסדר, המדפיס הממשלתי, זה האזור שממנו מגיעים. הכוחות סופגים הפגזה עוד שם, עוד כשהם שם, בהתארגנות לקרב, הם חוטפים הפגזה כבדה ויש להם כבר פגועים ופצועים. והם בכל זאת מסתערים לכיוון הזה. הם יודעים שיש פה שתי גדרות טלטליות שצריך לפרוץ. איך פרוצים גדרות באותם ימים? בומגלור. מספרי תיל, נו. לא, איזה מספרי תיל? בומגלור. יש בעצם כמו צינור ארוך כזה, שמשחילים אותו, מחברים עוד חוליה ועוד חוליה, מפעילים אותו, הוא מפוצץ את הגדר לגזרים וזוכלים. אבל כמו תמיד, חשבו שיש שתי גדרות, יש שלוש גדרות. גדרות, גדר אחת, שלוש גדרות. ואין, כמובן, אין מספיק אמצעים. וקורה פה מה שקורה בהרבה גזרות, בהרבה סיפורים. אחד החיילים פשוט נשכב על הגדר, הביטוי הכל כך ישראלי הזה, נשכב על הגדר, הוא לא המצאה של לשונאים, הוא פשוט עובדה בהרבה קרבות, מישהו שוכב על הגדר והחבר'ה עוברים עליו, כשתוך כדי, אתם רואים, אנחנו כבר חשופים לגמרי להר ציון. עכשיו, הפסגה של הר ציון, אנחנו רואים פה את כנסיית הדור מציון, היא בידי ישראל, אבל השוליים הם בידי הירדנים, ויש שם ירי, לא רק ירי של הפגזות, גם ירי ישיר וצלפים, וקשה מאוד לחלץ פצועים, וקשה מאוד להתקדם בקרב. עד שאחד הקצינים פשוט מרים פה מיסוך עשן שמאפשר להם להשלים את המשימה ולכבוש גם את העמדה הזאת. מחיר של, אני חושב, 4 לוחמים נפלו בחלק הזה של הקרב. במקום שאנחנו עומדים יש עוד סיפור, עוד לפני המלחמה, יש פה מקום שנקרא הקיוסק של שושנה. הקיוסק של שושנה, שוב, הגדר עוברת פה בערך, הגבול עובר ממש פה, וממש על הגדר, ממש על הגדר. בין הבית הזה לבית הזה? כן, אני חושב בערך איפה שעומד הבית הזה. ככה בערך. יש קיוסק, הקיוסק של שושנה, שהוא מהווה אטרקציה, כי כמובן יש מפה תצפית מאוד יפה. אמנם לא רואים מפה, בעצם כן רואים מפה. עכשיו בלילה, אבל אנחנו רואים את כיפת הסלע, אז רואים ככה, בערך אפשר לראות מפה את הכיוון הכללי של הכותל המערבי. ויש פה תצפית יפה ונוף, ואנשים מגיעים לפה, אבל הם לא עושים מה שעשיתי עכשיו, למשל, לעשות ככה, הם לא עושים. למה? שהירדנים לא יגידו, יש פה ישראלים שמתכננים משהו נגדנו ואירו, אז כל פעם כשבאים הלקוחות, היא אומרת, הם תיזהרו לעשות תנועות רחבות מדי, ואם יורים, תתכופפו, העיקר שהעסקים לא ייפגעו כמובן, אבל הם לא מתרגשים מזה, זאת אומרת, לפעמים יש זריקות אבנים ולפעמים יש ירי, אז מתכופפים קצת ונזהרים מאוד שלא לעשות תנועות חדות, ובזה מסתכם העניין. אנחנו לא נגיע לעמדה הרביעית, כי נמצאת הרבה יותר למטה, בית התריסים הצהובים, העמדה הרביעית שנכבשת. בסופו של דבר, בשעה 8 בערב, הקרב התחיל ב-3, 8 בערב, שכונת אבו תור נכבשת לגמרי. זה אומר שבתוך יממה וחצי של לחימה, החטיבה הירושלמית, במחיר כבד של כ-40 הרוגים, משחררת את כל החלק הדרומי של ירושלים. זאת אומרת, גם דרומית לירושלים, יש לנו שם את בית לחם וחברון שעוד לא נכבשו. אומרת, גם אם הירדנים ירצו לשלוח תגבורת משם או לפעול באיזושהי צורה, אין להם כבר כביש, הכביש נמצא בשליטתנו. הר חברון כבר מנותק מכל השטח הירדני. כן, הר חברון מנותק מהחלק הצפוני. הם בעצם השלימו משימה שהיא מאוד מאוד חשובה בזמן קצר, מחיר כבד של כ-40 הרוגים. אבל המשימה לא השלמה עדיין. ירושלים העתיקה נמצאת לפנינו. בואו נמשיך. איפה התיק שלי? נעלם פה, הנה, תודה. תודה, לגבי... שמות הרחובות, וואי, התחלתי משפט ולא סיימתי. אז שמות... רגע, שמות הרחובות פה בגדול הם סביב השמות של דוד ומשפחתו. בסדר, לכן עשהאל, יש פה גם רחוב שמעה. ישי. אין רוגל, נכון. אבל יש שמות של רחובות שלא קשורים, ואנחנו על אחד מהם הולכים לדבר ממש בעוד שתי דקות. כן, שאלה. הרוגים שנמצאים פה עכשיו, המשפחות שלהם, הם היו מעורבים בקרבות או... אני מעריך שחלקם כן. לא, הם היו תושבים.
מעריך שאולי חלקם גם היו לוחמים, אבל זאת הייתה שכונה שגרו בה אנשים. הירדנים הקימו בעמדות, אבל זה לא שכל השכונה הייתה שכונה של לוחמים. אז אני מעריך שרובם לא השתתפו בלחימה עצמה. הירדנים עצמם, חלקם, תוך כדי הלחימה בנסיגה שלהם, ניסו להתחפש לאזרחים, פשטו מדים, אבל חלקם שכחו להוריד את הנעליים וככה הותרו כחיילים. לא יודעת. היו שתי בנות לארנונה, תמר ומיכל. מיכל נפטרה. הגיע עד לעיר העתיקה עצמה, אז אנחנו ככה מנגד נראה. היום אפשר, כן? אז פעם היו באים לראות כי לא היה אפשר להגיע, היום אפשר, ואנחנו בכל זאת לא נגיע עד לשם. ביום השלישי של המלחמה, כאשר כוחות הצנחנים נמצאים כבר בכל צפון העיר ויושבים כבר על הר הזיתים, אל מול העיר העתיקה, ומקבלים כבר את הפקודה לנוע, במקביל החטיבה הירושלמית גם כן נעה לכיוון העיר העתיקה. אחד הלוחמים, מ"פ בשם אלי. אחת, כן. אלי, אלי קדר, כן, השם הזה מוכר לחלקכם. אלי קדר הוא יליד העיר העתיקה, ובעודו נער יצא לשבי יחד עם אבא שלו. גדל בירושלים המערבית, התקדם בדרגות הקצונה, והוא משמש כמ"פ באותה חטיבה ירושלמית, והוא נמצא בראש הכוחות שמגיעים לכיוון העיר העתיקה. הם נכנסים מכיוון שער האשפות. הוא מספר ככה: אני בטוח שיש בעמדות ליגיונרים, כלומר הם מגיעים לשער האשפות והם רוצים להיכנס לעיר העתיקה. הוא עומד מול השער הזה והוא רוצה להיכנס והוא לא יודע מה קורה בפנים. אני בטוח שיש בעמדות ליגיונרים, הם שותקים הממזרים, מכינים לנו מלכודת רצינית. הוא פקד על אנשיו לרוץ עוד יותר מהר ולהתעלם מנפגעים וממפגרים שאינם יכולים להדביק את הריצה. ממול, בקצה המדרון המזרחי, הזדקף שער האשפות. אלי הגיע ראשון לשער הברזל המחליד ומצאו סגור. הוא ניסה לפתוח אותו וגילה להפתעתו כי השער נפתח מעצמו. פחדו מן העמדות השותקות קיבל את המשנה תוקף. הם מחכים שניכנס בשער הפתוח, אמר לעצמו, ואז כשניתפס את הפיתיון יתחילו להרביץ בנו אש. הוא פתח אט אט ובזהירות את השער והכניס את קצה ראשו כדי להציץ. לפניו ניצב הרובע היהודי של העיר העתיקה, ובמרכזו טילי החורבות של הישיבות ובתי הכנסת הארוסים שבקרבתם נולד וגדל. מה שונה הייתה עכשיו עיר מולדתו מן היום בו עזב אותה לפני 19 שנים? כמה דוממת הייתה. הוא הביט, בכל זאת לא טמנו לו הליגיונרים על קודת ולא גילה כל סימן תנועה. הכל היה כפו שותק. רק מאות הדגלים הלבנים של הכניעה התנופפו ברוח מעל כל בית, מעל כל דלת ומעל כל חלון. כן, הוא בעצם נכנס עם הפלוגה שלו. פלוגה נוספת שנכנסת היא פלוגה בפיקודו של יקי רשף. את יקי רשף פגשתי לפני חודשיים בגבעת התחמושת. הייתי שם עם קבוצת גמלאים והוא ניגש אליי. לא יודע, מישהו פה פגש אותו פעם. הוא מספר שם, הוא גבר נאה ומרשים. הוא צריך להיות היום מעריך סביב גיל 80, מתקרב ל-80. מרשים, עיניים ככה לוהטות, והוא רואה אותי עם קבוצה בגבעת התחמושת ואומר לי, מי הקבוצה? אמרתי, זה גמלאים, קבוצה של איזה מתנ"ס של תימנים מכפר סבא. אמר לי, אני רוצה לדבר איתם. עכשיו, אני לא מכיר אותו. הוא אומר לי, השם זה יקי רשף. אני אומר, טוב, יקי רשף, אני מכיר אותו מהספר. והוא דיבר איתם חצי שעה. הוא בעצם, אגב, מרתק לשמוע אותו. תזמינו אותו לכל מקום והוא יבוא לדעתי. כן, הוא מאוד מאוד אוהב לספר את הסיפור. הוא טוען בעצם שהם הגיעו עד לרחבת הכותל ועצרו אותם לפני כן. שוב, הדיון הזה הוא דיון שאורכו כבר 51 שנה. זה בבוקר. 52 של... שנה כמעט. בבוקר של היום. ביום השלישי. בבוקר. כן. הוא אומר שהגיעו. בכל מקרה, זה דיון, שנה שעברה עוד עלו על זה, עוד היה דיון ברדיו על הסיפור הזה, וישראל היום ומקור ראשון, הסיפור הזה עוד לא נגמר. אני חושב שאנחנו... מה? לא מהפלוגה של הטענה שהיו ראשונים בכותל, אלא... יקי רשף. של עוזי אלובסקי. הוא אומר שהם... אמרו לו לעצור. הוא אמרו לו לעצור, כן. מה זאת אומרת, הם הגיעו לכותל לפני הצלחים או עצרו קודם? הוא ככה, הוא טוען שיש... הוא טוען שאמרו לו לחכות. יש פלוגה אחרת שאומרת שהם הגיעו. הם הגיעו.
הגיעו, הצטלמו, נכון. הצטלמו ליד שלט רחוב. נכון. לפני ששברו אותו. לפני ששברו אותו. כן. אז אני אומר ככה, זה דיון שהוא מאוד מעניין. כדאי ללמוד אותו. כדאי לי, סתם בשביל הדיוק ההיסטורי, בשביל העניין שבזה. בכל מקרה, כך או כך, הפלוגה שלו נכנסת לעיר העתיקה. הפלוגה של יקי רשף הולכת יותר לכיוון הכותל. והפלוגה של אלי עולה לכיוון הרובע היהודי. אלי מכיר, הוא גדל שם, הוא מכיר את הסמטאות, אמנם הם לא נראות כמו שהוא זוכר. ובשב הוא מתאר שהוא לא יכול לשאת את ההתרגשות. כלומר, אתם מכירים את זה שאתם נורא מתרגשים משהו, ואתם חייבים לחלוק את זה עם מישהו. אז אתם שולחים בוואטסאפ היום, תראו מה, איפה הייתי, מה ראיתי, מה עשיתי. אבל הוא מתרגש, הוא נחנק מהתרגשות, וברגע שהדברים נרגעים, הוא מעביר את הפיקוד לסגן שלו, והוא נוסע להביא את אבא שלו. הוא נוסע להביא את אבא שלו, הוא מארגן לו מדים וכסדה, והוא מביא אותו לרובע, ובעצם זה התרגשות מאוד מאוד גדולה לחזור חזרה לאותו בית, לאותו מקום, אחרי 19 שנה. אז אנחנו ככה מתצפתים מרחוק על ירושלים של זהב, אבל עוד לא סיימנו את הסיור, אנחנו חוזרים חזרה. איך הם הגיעו לשם השפעות? מפה למטה. כן, הם ירדו בעצם למטה. כן, אם הם היו מגיעים מלמעלה, הם היו נכנסים דרך שער ציון, שגם ככה הבחוץ של שער ציון היה בשליטה ישראלית. אבל הם בעצם מגיעים פה באיזה איגוף דרך הוואדי, מטפסים למעלה לכיוון שער האשפות ונכנסים. מחניון גבעתי כזה? לא הגיעו לחניון גבעתי, אבל כאילו, כן, פחות או יותר מהוואדי. לא היה כוח שנכנס גם משער ציון? מה? לא היה כוח גם של החטיבה? לא בשלב הזה, יכול להיות שיותר מאוחר, אבל לא נכנסו. נכנסו משער האשפות, בעצם הכוח אחד הגיע דרך הרובע היהודי לכיוון מגדל דוד, גם הכוח של הצנחנים שבעצם מטהר את העיר העתיקה מגיע, והם נפגשים ביחד באזור שער יפו, מגדל דוד. יש פה התיישבות יהודית, כן, יש פה התיישבות יהודית, כל הבתים שאתם רואים עם הסימונים. המגן דוד שדולק. כן, זה בתים יהודיים בתוך השכונה. בתוך כפר השילוח, סילואן. בתוך סילואן יש משהו? כן, יש התיישבות יהודית. יש הרבה, כן. כן, כן, יש הרבה. יש לך את התמונה שמצטלמים עם בכותל? לא. אני אחפש בפייסבוק. לא, זה קיים, כן. כן. אוקיי. טוב. אם אנחנו ככה מדברים על גיבורי מלחמת, מה? מלחמת ששת הימים, אז על עוד גיבורים של המלחמה, אמנם לא חיילת, אבל אסתר ארדיטי, ילידת איטליה, עלתה ארצה והתגייסה לצה"ל בשנת 1954, היא מסיימת קורס חובשים של צה"ל, ומוצבת בבסיס שנקרא חצור, בסיס של חיל האוויר, ליד קסטינה, גם היום הבסיס הזה עוד קיים, בסיס חצור. וממש בימים הראשונים שהיא מוצבת שם, היא כבר נקלעת לאירוע שהיא מטפלת בו. האירוע הזה הוא מטוס שנוחת תוך כדי סופת ברקים קשה, והמטוס מתרסק בנחיתה שלו, הוא מתחיל לבעור. בתוך המטוס יש פצועים, ואסתר מגיעה למקום עם אמבולנס, אין לה בכלל רישיון, היא פשוט תפסה את האמבולנס הקרוב ודהרה לכיוון זירת האירוע. וכולם אומרים, אי אפשר להתקרב למטוס, המטוס בוער, המטוס עם תחמושת. המטוס עשוי מעץ. מה? מוסקיטו עשוי מעץ. כן, בוער כמו כלום, ויש גם תחמושת שעלולה להתפוצץ. ובכל זאת היא רצה לכיוון המטוס, משחררת את הטייס, על גבה, בחורה קטנה, 1.50 מטר, על גבה, רצה איתו לתעלה, זורקת אותו בתעלה, וכבר רצה חזרה לכיוון המטוס, וכולם צועקים לה, את לא נורמלית, המטוס עומד להתפוצץ. והיא רצה למטוס, באה לשחרר גם את הנווט, והיא לא מצליחה, כי החגורה תופסת אותו, היא שולפת מספריים, גוזרת, תופסת אותו, רצה איתו לתעלה, נשכבים בתעלה, ואז המטוס מתפוצץ. וכך הם חיים באושר ואושר. לא בדיוק. לא כולם. לא זוכר, או הטייס או הנווט נהרגו שם, כלומר מתו מפצעיהם, אבל היא בהחלט הצילה חיים של אדם. היא קיבלה על זה כמובן עיטור מופת. לאחר הצבא היא משתחררת והולכת לעסוק בתחום מאוד מאוד מכובד, היא הולכת להיות מורת דרך. אז ועד היום עברה את המבחנים בהצלחה, נהייתה מורת דרך, ולוקחת כל מיני קבוצות לתיירים, לטייל בארץ, מאוד מאוד ציונית, מאוד מאוד מתלהבת. אם היה לי פה את התיקייה, אני מקווה שעדן ימצא אותה. יש לי מכתב מאוד מאוד יפה שהיא כותבת לבן גוריון על תיירים שמבקרים בארץ ונורא רוצים ללחוץ לו יד.
והיא כותבת לו בין השורות, גם אני מאוד רוצה ללחוץ לך יד. אני לא יודע אם הפגישה הזאת התקיימה, אבל הכתיבה שלה מאוד נוגעת ללב. היא חיילת בודדה בארץ, בעצם גם אחרי השחרור היא בודדה, ודואגים לה ברגע שהיא קיבלה איתור מופת, היא כבר שם מפורסם, והיא בסדר, היא מסתדרת בארץ. מלחמת ששת הימים היא אזרחית, כן? מה זאת אומרת? המשפחה של הטייס שהצילה, שהוא בן דודי, אוקיי. הצאו אותה. וואלה. אנחנו בקשרים, קשרים אנחנו מוצאים פה היום. אז היא הומצאה על ידיהם. כבת, והיא הייתה בת לכל דבר. וואו. תודה. מה? תן לך את המיקרופון, נו. היא אומרת שהיא אמרה, כבר נג. אז אני אצא, איך קוראים לך? אורה. אורה מספרת שהמשפחה של הטייס, שהיה בן דודה של אורה, אימצו אותה. כאות הוקרה והערכה למעשה הגבורה שלה. טייס ניצל, ענוות נהרג, כן. במלחמת ששת הימים היא... אורה במלוא צניעותה, היא לא תגיד את השם. הטייס הוא בן משפחת סלומון המפורסמת שבנו את בית כנסת החורבה. זה לא, מה זה סלומון? זה לא רק בית כנסת החורבה, זה... פתח תקווה, נחלת שיבה, אוקיי, בסדר. אתם רואים שהתחתנתי טוב? חי, עשית עסק טוב. משפחה עם כבוד. ימצאו גם אותך, אה? בסיורים האלה אתה לפעמים יותר לומד ממה שאתה מלמד. פגשתי פה כמה סיפורים מעניינים היום. מלחמת ששת הימים פורצת בירושלים, והיא מגיעה לזירת הקרב. היא נשואה עם ילדים. כן, נשואה עם ילדים, אבל יש מלחמה והיא לא יכולה לעמוד מנגד. והיא מגיעה ממש לזירת הקרב באזור היותר צפוני של המערכה, אזור בית ישראל שם, שמול שמואל הנביא, והיא מפנה פצועים וכל החיילים שם זוכרים, כאילו זה נראה מאוד סוריאליסטי כזה, שבאמצע המלחמה עם כל הבגזים וזה, מגיעה איזה מישהי אזרחית, אחות, שמטפלת בפצועים ונכתבו עליה שירים וכל מיני דברים, כאילו ממש דמות מאוד מאוד מיוחדת. נפטרה בשנת 2003 באיטליה, נקברה שם. ושוב, בגלל הסיפור הזה של ההנצחה שהוא מאוד מורכב, שלא קוראים על שם זה, אלא אם כן, פעם הכלל היה שלא קוראים על שם אנשים, אלא אם כן הם שייכים למפלגה הנכונה. אחרי זה כבר הקשיחו את הכללים, אז... אבל קראו על שמה המלאך בלבן, כי זה בעצם ה... עדן, מצאת לי את התיקייה, אין כמוך. טוב, אז אני בכל זאת אוכל להקריא משהו, כי... תודה, זה היה פה באמת או יותר רחוק? זה היה במפסת. יופי, מצוין. אז תודה, עדן. אז אני בכל זאת אקריא את המכתב, כי הוא ממש מתוק. אז ככה. כותבת אסתר לבן גוריון. לכבוד מר דוד בן גוריון, שלום רב. בתוקף תפקידי, הנני מסיירת את הארץ עם משפחה בעלת נתינות איטלקית אשר חלומה בגדול, הגדול בחייה הוא ללחוץ את ידו של מר דוד בן גוריון הנערץ כל כך. ברצוני לציין שבגלל היותם יהודים בני המשפחה הנ"ל גורשו מארץ לוב לאחר מלחמת ששת הימים. כיום הם באים מאיטליה, כן, בן גוריון כבר לא ראש ממשלה כששלחת לו את המכתב. ושוקלים היטב את האפשרות להשקיע את רכושם ולהשתקע עם ששת ילדיהם בארץ ישראל. בינתיים נותרו להם עוד ימים ספורים להיות בארץ. עליי להוסיף שגם אני אישית אשמח מאוד באותה הזדמנות ללחוץ ידו של כבוד מר בן גוריון. הנני החיילת היחידה עדיין שצוינה לשבח על ידי הרמטכ"ל משה דיין וגם על ידי נשיא המדינה המנוח מר יצחק בן צבי ז"ל. כמו כן, בגלל עזרתי לצנחנים הפצועים הלוחמים בעיר העתיקה בירושלים במלחמת ששת הימים, צוינתי לשבח על ידי אלוף משנה מרדכי גור, מפקד הלוחמים, יחד עם הכינוי מלאך הצנחנים. בתקווה לקבל תשובה חיובית ומהירה, מברכת אותך בכל הטוב אשר בעולם, אסתר בורנשטיין זלינגר ארדיטי. ואני אקרא בכל זאת שיר, משהו שכתבו עליה. אז זהו, אני לא יודע. אני לא יודע, אבל אני מתכוון לחקור את זה ולגלות. אני לא יודע אם אפשר לגלות. מי פה מארכיון המדינה אמרנו? יאללה, תמצא לנו את הנתון הזה. וככה כותב עליה... ככה כותב עליה חנניה רייכמן. באדר בוחר הנוער בת מבין יפות התואר. בשמחה אותה עותרים כאסתר מלכת פורים. כאן, במקום אסתר נבחרת, אתאר אסתר אחרת. הנודעת לקהל מפקודת הרמטכ"ל, בכותבי עיתים ראיתי פרשת אסתר ארדיטי. אבל זה לא השיר היחיד, כנראה שהיא...
אסתר כבר הבוקר העיר ונדמו כל כלי הרצח, כבר חובק השלום את העיר, אבל אנחנו עלייך נשיר, כי אותך לא נשכח עד נצח. עלייך נספר עוד אלף שנים, נזכור אותך אסתר מלאך הצנחנים. נזכור איך היית שם רק את, בינינו באש הבוערת, את דמנו לארץ שתת, וחיינו אזלו את לאט, רק ידך את הדם עוצרת. טוב, יש פה עוד בתים, אבל בגדול הרעיון הובן. דמות כזאת מגיעה באמצע המלחמה, אנשים שהם בסיטואציה הזאת זוכרים את הדמות הזאת לעוד הרבה שנים, על שמה רחוב המלאך בלבן. אנחנו יודעים למה היא נקברה באיטליה ולא החסירו אותה? יכול להיות לבקשתה, אולי בקשת המשפחה, לא יודע. אנחנו חוזרים לדרך חברון, אנחנו ממש לקראת סיום. איפה הרחוב ממוקם? פה, הרחוב הזה. זה? כן. הירידה הזאת? כן. זה נקרא אשמה? מלאך בלבן. זה מבחוץ. בעצם הרכבל הזה, המטרה שלו הייתה לשמש כאמצעי תחבורה, או יותר אמצעי להעברת ציוד להר ציון. הר ציון בשליטה ישראלית, אבל המסביב שלו, כמו שאמרנו, הוא בשליטה ירדנית, וכל הזמן חוששים שמה לא יהיה אפשר להעביר ציוד, ולכן יש את הרכבל הזה. מי המציא את הרכבל? ובו אני באמת רוצה לספר עוד על דמות מופת בשם אוריאל חפץ. אוריאל חפץ הוא יליד וינה שגדל פה בירושלים בשכונת רחביה, כנראה עם מוח יהודי בלתי רגיל. נראה לי שעליו אמרו שהראש היהודי ממציא לך פטנטים, זה עליו. הוא בעצם כל הזמן ממציא כל מיני רעיונות, מסילות ורכבות וכל מיני מתקנים, בעיקר לשימושים צבאיים, והוא יוזם את הרכבל הזה. אגב, כן, אומרים רכבל ולא רכבל, זה חשוב מאוד להגיד, שמשמש כבר במהלך המלחמה. הוא בונה אותו, אני חושב, לקראת סוף המלחמה יחסית. קרון שיכול לשאת משקל מסוים, מפה, מבית החולים, מה שהיה פעם בית החולים לחולי עיניים פה, עד להר ציון. לאחר המלחמה מחליטים להשאיר את הרכבל הזה כסוד צבאי. איך שומרים עליו כסוד צבאי? ובמהלך היום הכבל שלו מונח בעצם על קרקעית הוואדי, גיא בן הינום, ואם צריך, מתישהו מהלך, סליחה, הפוך, כן, מהלך היום הוא מונח, ואם צריך בלילה להעביר משהו, אז בעצם מותחים אותו ומעבירים מה שצריך ומחזירים. אז היה במלחמה עצמה? כבר במלחמה עצמה הוא בנה את זה, אבל השאירו את זה רק בשנת 70, אני חושב רק בשנת 72 או משהו, חשפו את קיומו של המתקן הזה. לא, אבל השביל שזה בלילה היה נצרך בין המלחמה, היה בכל זאת שביל שהיו יכולים לעלות. נכון, לא השתמשו בו. השתמשו בו במלחמה, או אחרי זה היה... עד, לא, מלחמת השחרור. מלחמת השחרור בעצם הוא כבר בנה, אני חושב בדצמבר, דצמבר 48, משהו כזה. והוא המשיך, כלומר, המתקן היה קיים גם במהלך 19 השנים, אבל לא, בעצם לא השתמשו בו, אבל הוא היה נמצא שם בשעת חירום. אני חושב שבשנת 72 בעצם חשפו את קיומו לציבור הרחב. מי שזוכר, בשנות ה-80 היה איזה אומן פעלולים צרפתי שהלך את הכבל הזה, אבל זה קטן עליו, כי הוא בזמנו גם מתח כבל בין מגדלי התאומים, זיכרונם לברכה, אם אני לא טועה. למרות שאני לא יודע איך מותחים כבל, זאת אומרת, איך אתה... אתה זורק, אומר לי מישהו... מה? זה מה שהוא עשה. מה, הוא אומר מישהו תפוס? לא, לא מישהו תפוס, כן. ככה, טוב. כן, כן, מישהו רוקה לו בקרה. אני לא ניסיתי אף פעם, אני מאלה שמפחדים... יש סרט מאוד יפה. כן, אוקיי. זה בגג, זה על הגג. מפחיד נורא. פה הוא הלך, והוא באמצע הפריח יונה, שזה ממש יפה. מישהו אמר לי שהוא היה פה וצפה, והוא אמר שבאמצע הוא באמת כמעט ככה... הוא הלך לא פה, הוא הלך במגדל דוד. לא, לא, הוא הלך מפה להר ציון. מעל לגיא בן הינום. אז אוריאל חפץ הזה מילא עוד תפקידים בשירות המדינה, כנראה ניצלו את הראש שלו. הוא היה שותף למבצע סבנה ברמת התכנון והרבה דברים. והסיבה שאני מספר עליו, לא רק בגלל הקטע הטכני, מדובר בגיבור ישראל. בשנת 74 כמדומני, בטוח תתקנו אותי אם אני טועה, הפיגוע במעלות 74. מחבלים שחודרים בעצם לצפון הארץ, משתלטים על בית הספר במעלות, שבו מתארחים תלמידי בית ספר מצפת, נתיב מאיר. אותו אוריאל יושב בבית שלו פה בירושלים,
וכשהוא שומע שמתנהל מסע ומתן ויוצאים למבצע או משהו זה, הוא עולה על הרכב, לוקח איתו ציוד, מה שיש לו, כל מיני ציוד טיפוס וזה, עולה על הרכב ונוסע למעלות באישון ליל, הוא מגיע לשם לקראת תחילת המבצע, הוא מסייע תוך כדי המבצע בחילוץ ילדים מהמבנה. אחד המחבלים שמזהה אותו זורק רימון לכיוונו, ואוריאל נפצע. אמנם הוא הצליח לשרוד כמה שנים, הוא ב-78 נפטר. סיבוכים של הפציעה שלו, הוא הוכר כחלל צה"ל אגב, למרות שהוא היה אזרח לגמרי. כשאני חושב על אנשים על גבורה של חיילים, דיברנו הרבה על הלוחמים, יש אנשים שזה כאילו התפקיד שלהם, נגיד ככה. הם חיילים, הם משרתים ביחידת מילואים, כאילו חבר'ה זה המסלול שבחרתם בחיים, וזה לטוב ולרע, כן? אבל כשאני חושב על דמויות כמו אסתר ארדיטי שסיפרנו עליה, ועל אוריאל חפץ, שהם אזרחים, שהם לכאורה, הם לא חייבים לבוא, אף אחד לא גייס אותם, לא קיבלו צו 8, אבל הם מיוזמתם קמים ומצטרפים ללחימה, בעיניי זה מרגש במיוחד, ובהחלט ראוי להם הכבוד הזה שאנחנו מעניקים. טוב, רבות עוד אפשר לדבר ולספר. הייתם קהל סבלני מאוד, תודה רבה. אנחנו באמת מחר בערב מציינים את יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. אנחנו חיים במדינה קטנה, ואני מעריך שלכל אחד פה יש איזה קרוב משפחה, מכר, חבר, שכשהוא שומע את הצפירה הוא ככה שם אותו לנגד עיניו, ומתוך לכאורה האבל הפרטי הזה של כל אחד נוצר משהו כללי שהוא לא רק אבל, הוא בהחלט הרבה יותר מזה, הוא סוג של סולידריות, הוא סוג של דרך שכולנו הולכים בה הרבה מאוד שנים. והנה אנחנו עומדים פה ליד אנדרטה שכתובים עליה המילים, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, וזה בעצם האיחול שאנחנו כולנו מאחלים יחד עם הצער והזיכרון ואנשים שאנחנו זוכרים ולא שוכחים אותם לרגע אחד, גם את התקווה הגדולה פה בירושלים קרוב למקום המקדש, שנזכה כולנו להגיע לשלב הזה של חיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ידעו עוד מלחמה. תודה רבה, שיהיה לכולנו המשך שבוע טוב, שיהיה בשורות טובות. מה אמרו? רגע כי חמדת, כן. אז קחי, שאת לא ישמעו אותך. אוקיי, אז אתם שומעים אותי? כן. אז ככה רצינו להעניק ספר למדריך שלנו, מאיר, שהתנדב ככה באמת להעביר את הסיור הזה, אז תודה רבה. תודה. מגיע לך ממש תודה רבה. תודה רבה שהגעתם והשתתפתם, ואולי שנה הבאה נפגש שוב פעם בבשורות טובות, שיהיו. אז תודה לכם. זה נקודת הסיום שלנו בעצם? לא בסביבה, אוקיי, סבבה. אם מישהו צריך עזרה, הדרכה איך לחזור, אני יכול להסביר. גם, ואני פשוט אאסוף מכם את כל המכשירים. את האוזניות אל תחזירו לי, זה חד פעמי, אפשר לזרוק אותם לפח. אבל מה שתרצה, אין בעיה.